אהוד גולדווסר, זיכרונו לברכה, היה סטודנט בטכניון בזמן שנחטף. גם קרנית, אלמנתו, לומדת כאן כבר 7 שנים. מודעות האבל שניתלו בכניסה הזמינו את הסטודנטים להגיע בדיוק בשעה 10 ללוויה, לחלוק כבוד אחרון. ומה עם אלה שלא יגיעו? עבורם אגודת הסטודנטים ארגנה משהו אחר באותה השעה. מסיבת הבריכה היא חלק מיום הסטודנט המסורתי. עשרות צעירים וצעירות הגיעו כבר בבוקר. ביקיני, בריכה, מגלשות וריקודים, הכל מאורגן. רק מי שהסתכל על השעון יכול היה לראות שהלווייתו של גולדווסר, סטודנט ששירת במילואים, נהרג ונחטף, עדיין מתקיימת. זה איזשהו צורך להמשיך הלאה פשוט. כן לחשוב על זה, כן לזכור את זה, אבל להמשיך את החיים. חלק מהמשתתפים הרגישו חוסר נוחות, חוסר רגישות, ועברו לקלישאות מאוד נוחות, במיוחד כשמבלים בבריכה. אסור להראות לאויב שאנחנו מבטלים את ההנאה שלנו בחיים. חייבים להמשיך הלאה, כל הכאב. כרגע בהלוויה האמא אמרה שבמותם ציוו לנו את החיים. אני חושב שאנחנו חייבים להמשיך הלאה. היו סטודנטים שביקשו לבטל את האירוע ולפחות לדחות בכמה שעות. אבל באגודת הסטודנטים חשבו כלכלית, ואולי קצת פחות מוסרי. שיקולים של לבטל אירוע בסדר גודל כזה זה מיליוני שקלים. עכשיו, גוף כלכלי יכול לשאת בנזק הזה. אגודת סטודנטים שאמורה להחזיר את ההשקעה הזאת רק מהאירוע, לא יכולה לשאת בנטל הזה. בפינת המדשאה ליד היציאה מצאנו את ג'ניה. לבוש בחולצה שחורה, שבו בנים, מסתכל על חבריו ולא מאמין. זה לא המקום ולא השעה לחגיגות האלה פה. אני בא לאנשים להזכיר פה, לראות חברים, להגיד להם עוד לא מאוחר להתאושש. אם שמת לב, כולם מדברים פה, רק תירוצים. אולי זה המקום להזכיר ליושב ראש אגודת הסטודנטים שפעם מזמן, לפני 3 שנים, היה כאן סטודנט פעיל ששירת במילואים ואפילו עבד באגודה. קראו לו אודי.